שלוש, וימין שתיים שלוש, לאחור שתיים שלוש, ואחת סיבוב, ופנימה בימין, אחת, אחת ואחת, אחת במקום, לאחור במקום, ושוב, ימין שתיים שלוש, לאחור שתיים שלוש, ואחת סיבוב, ופנימה בימין, דרוך, אחת ודרוך, במקום, אחת, אחת וישר סיבוב, ימין, שמאל, אחת, שתיים, שלוש, שמאל, תימנית, תימניות, ימין, שתיים, שלוש, שמאל, שתיים, שלוש, פתח, סגור, אחת, סגור, פתח, סגור, ולקפוץ, שב, אחת, שתיים, ימין, אחת, שתיים, שלוש, עקב, בלנס, פנימה בימין, אחת, אצבעות בסיבוב שלם, צ'צ'ה בימין, וחצי, סיבוב, שוב, ימין, שמאל, שתיים, שלוש, בלנס, ימין, אחת ולצאת בו, אחת אצבעות, סיבוב שלם, צ'צ'ה בימין ולהמשיך צ'צ'ה, צ'צ'ה בימין, אחת סגור, צ'צ'ה בימין, שתי תימניות, אחת, שתיים, שלוש, במקום לאחור, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ושוב, אחת, שתיים, שלוש, ימין לאחור, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיום בימין ושמאל, תימנית, שתיים, שלוש, שנייה, אחת, תודה רבה, מוזיקה.